מאיתנו עוברים טיפולי שורש, זה בלתי נמנע, ועליהם אנחנו בונים כתרים. על בחירה והתאמה של סוג הכתר, אני אשוחח עם דוקטור ספי פורט, שמומחה בעיקר לרפואת שיניים אסתטית. אז שלום ספי, וברוך הבא לאסקים המומחים. שלום שרון. ספי, מה הם סוגי הכתרים שרופאים היום מציעים לנו כשאנחנו עוברים טיפול שורש? בעבר היה נהוג, כמו שאת בהחלט יודעת, לעשות כתרי זהב. פעם אנשים היו מתפארים בכתרי זהב. ככל שיש לך יותר כתרי זהב, ככה אתה יותר עשיר. עדיין יש בתרבויות מסוימות את המנהג הזה, אבל ככל שהתפתחו הטכנולוגיות ברפואת השיניים המודרניות, פחות ופחות משתמשים בכתרי זהב, ולמעשה זה כבר נעלם ממרפאות השיניים של היום. היום אנחנו משתמשים בעיקר בשני סוגי כתרים. הכתרים עשויים חרסינה, שהבסיס שלהם או שעשוי מתכת, או שעשוי חומרים מתקדמים כמו זירקוניה, או אלומיניום אוקסיד, או חומרים אחרים שהם לבנים, שהנטייה היא יותר ויותר לחומרים בצבע שן. כך שיש שני סוגי כתרים, חרסינה על בסיס מתכת, וחרסינה ללא מתכת, חרסינה טהורה על בסיס מה שנקרא זירקוניה, או אלומיניום אוקסיד, או ליתיום דיסיליקט, לא משנה, חומרים לבנים עם צבע ושקיפות של שן טבעית, ועם חוזק שמספיק להחזיק את העומסים ששן מקבלת במהלך החיים. האם אנחנו משתמשים בכתרים רק, שמולבשים רק על מה שנקרא מבנה לאחר טיפול שורש, או שאנחנו עושים כתרים גם במקרים אחרים? בשאלה טובה, הרבה אנשים חושבים שבהכרח אחרי טיפול שורש צריך כתר, או שכתרים צריך רק אחרי טיפולי שורש. אז אולי זה יפתיע אותך, אבל יש הרבה פעמים שאנחנו עושים טיפולי שורש בשיניים ללא צורך כלל בכתרים, אם לא היה אובדן גדול של חומר שן, איזשהו צורך אחר. ולעומת זאת, יש הרבה שיניים שלא עברו טיפולי שורש, שאנחנו כן מכסים עם כתרים. פה בהחלט בגלל סיבות אסתטיות של שיניים עקומות או מסובבות, בעיקר בחלק הקדמי של החיוך. ואז אם שן בולטת מדי, פציינט לא רוצה לעבור אישור שיניים ממושך, לפעמים אנחנו פשוט מכניסים אותה פנימה או מוצאים החוצה מה שצריך באמצעות כתר, כי בכתר אנחנו יכולים לבנות אותו באיזה צורה, כיוון, גודל וצבע שאנחנו רוצים. אז אני כפציינטית שאמורה לבחור את הכתר שלי, על פי איזה קריטריונים אני אבחר, למשל, לשן קדמית או שן אחורית? בגדול אנחנו מחלקים את ה... לפחות אצלי במרפאה, אני ממליץ, מכיוון שכתרים אסתטיים ללא מתכת, על בסיס זירקוניה, הם יותר יקרים, אז אני ממליץ לפציינטים בשיניים אחוריות לעשות כתרים על בסיס מתכת, שהם לא יקרים יחסית, ואפשר לקבל איתם אסתטיקה טובה ופונקציה טובה, ובשיניים הקדמיות, בהם צריך שקיפות טבעית עם צבע נכון, שזה יראה כמה שיותר טבעי, אני ממליץ לעשות כתרים על בסיס זירקוניה ללא מתכת. יחד עם זאת, היום הטכנולוגיות מתקדמות יותר ויותר, והנושא של כתרים ללא מתכת גם בשיניים אחוריות הולך ותופס מקום. עכשיו אני מניח שבעתיד הלא רחוק כבר לא יהיו כתרים על בסיס מתכת, ויהיו כתרים רק על בסיס זירקוניה ללא מתכת בכלל. דוקטור ספי פורט, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה. תודה לך, שרון.